טוב. בואי בבקשה. כן. זה ברור. שלום, איך קוראים לך? נופר, זה בגלל שאת נראית ככה. להשוויץ זה טוב. מה התחפשת? אריאל, בת אמא קטנה. אריאל בת... אה, פוק? זה פלאומבור. בת אמא קטנה יש שיר מאוד יפה, under the sea. נכון הוא דומה לסלסה? אוקיי, תזכרו את זה. אוקיי, אז נופר התחפשה לבת הים הקטנה. ואריאל, מפתיע? את אוהבת את התוכנית הזאת? את הסרט הזה? זה בגיל שלך בכלל? חצי. חצי. ראית את זה במצולם או במצוין? גם וגם. חפרנו. נופר, בת הים הקטנה, אריאל. קטע קטן עם פלאון משהו. תכף חכי זה אחי. משהו עוד חכי. אבל תפי את הרגליים הרבה. יש פה גבר שיודע לקרוא את הבת. וואו, באמת? שאני חושב שמשקיעים. מי הבא בתור? תודה.